פרק א', עבר. עניינו הראשון הוא עניין העבור בערבית, והוא העתקות גוף במקום. והדגמה להנחה הראשונה לתנועת החי במרחק מסוים באופן ישר, והוא עבר לפניהם, עבור לפני העם, וזה הרבה. אם כן, עין בית רש, לעבור, הכוונה להיעתק באופן ישר מול מישהו אחר או חפץ אחר. ואחר כך הוא שאל להתפשטות הקולות באוויר, ויעבירו קול במחנה. אשר אנוכי שומע, מעבירים עם השם. ואחר כך הוא שאל, זאת אומרת, זה המשמעות השלישית, לחלות האור והשכינה שרואים אותם הנביאים במראה הנבואה. אמר, והנה תנור עשן ולפיד אש, אשר עבר בין הגזרים האלה. כלומר, שם הוא רואה את אור השכינה, וכשהאור הזה חל, זה נקרא שהוא עובר. והיה זה במראה הנבואה, כי בתחילת הפרשה אמר, ותרדמה נפלה על אברהם וכו'. ועל פי השאלה זו, נאמר, ועברתי בארץ מצרים וכל הדומה לזה. כן? כלומר, כך מתאזיר הרב קפח פה בעיירה העשירית, והכוונה חלות המכה במצרים והפעלת העונש. זה אפשרות אחת, או שנאמר שההתגלות, אני מבין את זה אחרת, שההתגלות של הכבוד במצרים היא זו שהקטה את המצרים. כלומר, ברגע שהאדם נפגש עם תוכן שהוא לא מתאים לו, הוא נפגע מהתוכן הזה. וכמו שלמשל, אדם אוכל מאכל שהוא טוב, אבל בשבילו הוא מזיק. אז המאכל הזה מזיק לו. אז הוא נפגע. וכל הדומה לזה. וכבר הוא שאל, גם למי שעושה פעולה מסוימת, והפליג בה ועבר את גבולו. אמר, וכגבר עברו יין. זה כבר משמעות חמישית. וכבר הושאל גם למי שהחטי מטרה מסוימת, ונתכוון למטרה אחרת ותכלית אחרת. והוא ירה החצי להעבירו. אז שמה זה נאמר ביונתן ושאול. אז בואו נסכם כל ההסברים, כל רמות ההסברים שנאמרו לגבי שורש עבר. האחד, העתקות. העתקות במרחב. השני, התפשטות הקולות באוויר. השלישי, חלות האור והשכינה הנראית בעיני הנביאים. וההגזמה, עבר את גבולו, זה ההסבר הרביעי. או למי שמחתי מטרה, זה חמישי. כל זה נקרא עבר. שימו לב שאין פה המושג של עבירה, למשל. זה לא הוסבר. למה הוא לא הביא את המשמעות של עבירה? או למה הוא לא הביא את המושג של עברה, שזה כעס? או למה הוא לא הביא את המשמעות של עיבור, שזה הריון? כן? יש פה הרבה משמעויות. למה הוא לא הביא את המשמעות של צד, מעבר מזה ומעבר מזה? כן? שימו לב, אם כן, שהרמב״ם יכול היה להביא עוד משמעויות למילים, לשורש עבר. למה הוא לא עשה את זה? כי הוא כבר הסביר לנו, באחד הפרקים הקודמים, שכאשר הוא מסביר מילה, הוא לא אומר כל מה שראוי להיאמר על אותה המילה, אלא רק מה שמשרש, מה שמשרת את המטרה שהוא הציב לעצמו בביורים האלה, שזה לקדם אותנו לקראת ידיעת השם. עכשיו, כל המשמעויות האחרות שהבאתי, אין להם ערך בהבנת ידיעת השם, לכן הרמב״ם לא הביא את זה. פשוט מאוד. ועל פי השאלה זו,
הוא לדעתי ויעבור השם על פניו. מה זאת אומרת ויעבור השם על פניו? שוב, ההערה של הרב קפח פה היא מאוד עוזרת. פירושו העביר את פניו מהשגתו של משה. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה לא תראה את פניי. ויעבור השם על פניו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא העלים ממשה השגה מסוימת. מהי השגה שהוא העלים? הראה נינה את כבודיך. אבל במקום זה, משה ביקש לפחות הודיע נינה את דרכיך. אז ויעבור השם על פניו, ובמקום זה נתן לו את דרכיו, שזה 13 מידות, את רחום וחנון וכולה. עד כאן מובן? ויהיה הכינוי במילת פניו מוסב עליו יתעלה, על פני עצמו, כאילו ויעבור השם על פניו, על הפנים של עצמו. אגב, במסכת ראש השנה כתוב שם כבש כעסו. הרי פניו, פנים, אחת המשמעות של המילה פנים זה כעס. למשל, ושמתי את פניי באיש ההוא. מה זה פניי? כעס. פני השם בעושה רע. כן? אז זאת אומרת, כל זה פנים זה מלשון כעס. ויעבור השם על פניו, שהוא כבש את הכעס שלו. כבש כעסו. מה? לא, כעסו על האומה. הרי באותה שעה הקדוש ברוך הוא כעס על האומה, משה התפלל, ויעבור השם על פניו. אז הקדוש ברוך הוא כאילו כבש את כעסו, שהוא שמע לתפילת משה שלא לכעוס על האומה. אז זאת אומרת שחזל הבינו ויעבור במובן של כבישה. אז פה שהרמב״ם מבין את המילה פניו לא במובן של כעס, אלא במובן של השגה, זה גם כן הולך כך. ויעבור על פניו, כלומר שהוא העלים, כבש ממשה איזושהי השגה. ויהיה הכינוי במילת פניו, הוא סב עליו יתעלה. וכך, הסבו חכמים, פניו האמורים כאן אליו יתעלה. ואף על פי שהזכירו את זה דרך אגב באגדות שאין זה מקומן, אלא שיש בהם חיזוק לשיטתנו. כלומר, כי הרי איך שחזל הסבירו פניו, לא מלשון ההשגה, אלא מלשון כעס. אבל זה מספיק לנו כדי שנלמד מזה לגבי ויעבור. שויעבור, שהוא כבש, ויהיה פניו הכינוי לקדוש ברוך הוא. ובאור הדבר, לפי דעתי, וכפי שנראה לי, שמשה עליו השלום ביקש השגה מסוימת, והיא אשר קינה אותה בראיית פנים, ואומרו פניי לא יראו, והובטחה לו השגה למטה ממה שביקש, והיא אשר קינה אותה בראיית אחור, ואומרו וראית את אחוריי, וכבר הראותי על עניין זה במשנה תורה. טוב, יש דבר מעניין, אז זאת אומרת שמשה פנה לקדוש ברוך הוא כדי לקבל השגה מסוימת, קיבל השגה קצת למטה מזה. על זה אומר הרמב״ם במשנה תורה, כפי שהוא מפנה אותנו. מפנה אותנו למשנה תורה. וכצפוי, דווקא הכרך של משנה תורה שאני זקוק לו, הוא זה שלא נמצא. אבל יכול להיות שיש בו ספר המדע. אנחנו זה חלק מהניסיונות שאנחנו צריכים לעבור בעולם הזה, שאתה לא מוצא תמיד את הספר שאתה מחפש. ויהיה זה לכפרה על כל עבודותינו, אם צריך כפרה על משהו. יפה, יפה. הנה, דבריך מאירים את לימודנו, חכם ידידיה. אם כן, אני קורא כאן בפרק א' של הלכות יסודי התורה על החיוד. מהו זה שביקש משה רבנו להשיג כשאמר, הראה נינה את כבודיך? ביקש לדע אמיתת המצאו של הקדוש ברוך הוא עד שיהיה ידוע בליבו, כמו ידיעת אחד מן האנשים שראה פניו ונחקקה צורתו בליבו, שנמצא אותו האיש נפרד בדעתו משאר האנשים. כך ביקש משה רבנו להיות מציאות הקדוש ברוך הוא נפרדת בליבו, משאר מציאות הנמצאים עד שידע אמיתת המצאו כמו שהיא. כלומר, הוא רצה לדעת את העצמות האלוהית. נשאלת השאלה איך משה רבנו חשב שהוא יכול להגיע לדבר הזה. הרי וכי משה רבנו לא למד מה שיודע כל סטודנט לפילוסופיה בסמסטר הראשון, שההכרה של האדם היא סובייקטיבית. מה, הוא לא ידע את עמנואל קאנט?
ואם תגיד שמשה לא היה קוסטה של קאנט, אבל בכל זאת של אריסטו בוודאי, וגם אריסטו אומר שכדי לדעת דבר צריך להכיר את סיבתו, מסקנה, הסיבה הראשונה, שאין סיבה שעל ידה תיוודע, אי אפשר להכיר, מה וכי משה רבנו לא יודע את זה? זה תמוע מאוד, נכון? שמשה רבנו טועה בדבר כל כך פשוט. הבנתם את השאלה שלי? רוצים תשובה? רוצים תשובה או לא? כן. התשובה היא שכל פעם שאדם שואל שאלה, אם הוא הראשון בהיסטוריה ששואל את השאלה, זה לגיטימי. ואני אסביר למה הכוונה. זאת הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה שהיה אפשר בכלל לשאול שאלה כזאת. למה? כי אפשר לומר שזה שהכרות שלנו הן סובייקטיביות, ושאנחנו לא, וזה שאנחנו, זה לפי קאנט, או זה שאנחנו לא יכולים לדעת דבר אלא על ידיעת סיבתו, כפי שאומר אריסטו, אולי זה בגלל שיש אצלנו קליפות פנימיות, יש רע. ולכן כל זמן שהאדם לא ישתחרר מכל רע פנימי, עדיין הכללים של הפילוסופיה מחייבים אותו. אבל משה רבנו היה הראשון בבני האדם שהצליח להשתחרר, להזדקך, מכל קליפה. אז אולי אצלו לא שייכות ההגבלות האלה. לכן היה לגיטימי שהוא ישאל את השאלה הזאת. ומה התברר לו? שגם הוא לא יכול. בסדר? אולי הוא שאל בשביל להוציא מחובת האנושות. זה בשביל עצמו. עדיין יש קושיה. זה עצמו ההשגה היותר גדולה שלו. כן, זה שהוא לא מסוגל לקבל. אבל בואו נראה, יש פה, אני חושב שיש פה איזה משהו חשוב. וישיבו הקדוש ברוך הוא, שאין כוח בדעת האדם החי שהוא מחובר מגוף הנפש להשיג אמיתת דבר זה על בוריו, אז זכרו, כאן הרמב״ם היה יכול לסיים את ההלכה. אבל פתאום הרמב״ם מוסיף משפט לא ברור בכלל. בואו נקרא. והודיעו ברוך הוא מה שלא ידע אדם לפניו ולא ידע לאחריו. עד שהשיג מאמיתת המצאו דבר שנפרד הקדוש ברוך הוא בדעתו משאר הנמצאים, כמו שיפרד אחד מן האנשים שראה אחוריו והשיג כל גופו ומלבושו בדעתו משאר גופי האנשים. ועל דבר זה רמז הכתוב ואמר וראית את אחוריי ופניי לא יראו. מה כותב כאן הרמב״ם? הוא אומר, אמנם משה לא יכול לקבל את מה שהוא מבקש, כי אין יכולת בשום נברא, כל זמן שהוא בנוי מגוף ונפש, להשיג את היפרדות צורת השגת האלוהות בקרבו. בלתי אפשרי. אבל בכל זאת הוא השיג משהו שאף אחד אחר לא ישיג לעולם. מה זה? לא ברור, נכון? אני רוצה להסביר את זה. יש לנו כלל, שאלת חכם, חצי תשובה. למה? כי אם אתה מסוגל לשאול את השאלה, סימן שאתה כבר שייך לנושא. אז משה רבנו ידע איזו שאלה לשאול. זה כבר התמצאות. זה כמו שלמשל אדם, שואלים ילד בן 4, האם הוא יודע לפתור משוואה ריבועית? אז הוא עונה, אני לא יודע מה זה משוואה ריבועית, אז אני לא יכול להגיד לך אם אני יודע או לא יודע. זה אי ידיעה מוחלטת. אחר כך בא איזה תיכוניסט, אומרים לו, האם אתה יודע לפתור משוואה ריבועית? הוא אומר, לא. את זה אני יודע מהי המשוואה ריבועית, רק אני לא יודע איך פותרים אותה. זאת אומרת, זה אי ידיעה מלומדת יותר. אז עצם זה שאתה מסוגל להבין מהי הבעיה, גם אף על פי שלא מצאת את התשובה, זה כבר שייכות כלשהי אל התשובה. ולכן רק משה רבנו, שהיה מסוגל לשאול שאלה כזאת, רק הוא זוכה לאחוריו. עד כאן מובן? נכון, אבל כדי לשאול את השאלה של משה, צריך להיות במדרגה של השאלה. ואף אחד לא במדרגה של השאלה. אנחנו יכולים לקרוא את השאלה בתורה, אבל זה לא השאלה שלנו, זה השאלה של משה. ולכן רק אצל משה, בקשת הפנים הולידה את האחוריים. בסדר? ככה אני מבין. אני חושב שזה משהו רומז, כי אני אומר, תסתכל במשנה תורה מה שכתבתי, אז צריך להסתכל, עשינו את זה. לא, רק הרמב״ם לא ידע שבשביל זה נצטרך לקום ולהביא ממדף רחוק. טוב, ובכן, והובטחה לו
והובטחה לו השגה למטה ממה שביקש, והיא אשר קינה אותה בראיית אחור באומרו, וראית את אחוריי. וכבר העירותי על עניין זה במשנה תורה. אמר כאן, כי השם יתעלה הסתיר ממנו אותה השגה אשר קינה אותה פנים, והעביר אותו לעניין אחר, כלומר לידיעת הפעולות המיוחסות לו יתעלה, אשר חושבים בהם שהם תארים רבים כמו שנבאר. טוב, לכאורה, מה שאומר כאן הרמב״ם שונה ממה שהוא כתב במשנה תורה. במשנה תורה הוא אומר שהוא השיג משהו שאף אחד אחר לא ישיג. אבל כאן הוא, הרמב״ם אומר שהוא השיג 13 מידות, ו-13 מידות אנחנו כן מכירים. אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת. אז למה הוא סותר פה את עצמו במשנה תורה? לא. נראה לי שמה שהרמב״ם כאן רוצה לומר, זה שה-13 מידות שמשה השיג, הוא השיג כיצד הן קשורות לעצמות האלוהית. וזה באמת השגה שאין אחד מאיתנו יכול להשיגה. וכבר רמזו חכמים את הדבר הזה במסכת ברכות, שאמרו שיראה לו קשר של תפילין. מה זה קשר של תפילין? זה מה שנמצא מאחורי הראש, המעבר מן התיאוריה אל המעשה, בסוף תחתית המוח האחורי, וזה מה שהוא השיג, את המעבר בין העצמות הנעלמה לבין ההתגלות. אני רוצה עוד להסביר את זה, אבל אני קודם כל בלחץ מהשאלות של המסך. לפי זה, מה הפירוש מעביר על מידותיו? מעביר על מידותיו, הכוונה שהוא כובש את מידותיו. למה אי אפשר להבין כפשוטו שלפיד אש העובר בין הבתרים זה מראה כפשוטו? אמנם במראה הנבואה, כמו שהבתרים הם בתרים כפשוטו, למרות שהם באותו מראה הנבואה. כלומר, מה אכפת לו לרמב״ם, אתה שואל? להגיד שהוא ראה תמונה של לפיד אש. למה צריך בשביל זה חלות הכבוד? כן, זה מה שאתה שואל, נכון ניסה? אני חושב שהכוונה ככה. נכון, ודאי שאברהם ראה צורה של לפיד, שעוברת בין צורה של בתרים. ברור. אבל השאלה היא מה המשמעות של מה שהוא ראה? הרי הוא רואה שתי תמונות. תמונה של בתרים, ואחר כך תמונה של אש שעובר בין הבתרים. אז זה מכוון, כנגד חלות הכבוד, זה מה שהוא רוצה לומר. כן. אפשר להגיד את זה, בהחלט אפשר להגיד, אם הוא אנוכי בצרה, זה יפה. כן. אבל הכוונה בכל מקרה שזה הכבוד שעובר. זה הרמב״ם מסכים שיש כבוד. כן, עכשיו בואו נחזור לעניין שלנו. יש נקודה שהיא, הייתי אומר, מאוד קרדינלית. להבין במה הרמב״ם הוא לא פילוסוף. נקודה מאוד מאוד חשובה. יש, הרי לפי הרמב״ם, השגת הנצחיות זה על ידי שהאדם משיג את האמת. לפי הרמב״ם, הפילוסופים, אף על פי שהשיגו הרבה מן האמת, יש נקודה בסיסית שבה הם טעו, וזה בתחום של ההשגחה. כלומר, וזה אפשר לראות, להוכיח את זה בהרבה ציטוטים ברמב״ם, שידיעת השם זה ידיעת מציאותו והשגחתו. מאחר והפילוסופים סבורים שההשגחה נעצרת בגלגל הירח, ומתחת לגלגל הירח אין השגחה, לפי זה הם גם טועים בציור עצמות האלוהות, ולכן אין להם חלק בנצח. לעומת זה, נביאי ישראל, ובראשם משה רבנו, השיגו את היחס בין הנצח לבין ההשגחה. כלומר, בין העצמות לבין ההשגחה, ולכן יש להם שייכות לנצח. אני רוצה להעמיק עוד קצת, אם תרשו לי. יש שאלה גדולה. לפי הרמב״ם, אי אפשר להשיג את אלוהים כלל. לפחות לא באופן חיובי. אין שום תואר חיובי לאלוהות. מצד שני, הרמב״ם אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אם כן, אין לך יחס גדול מזה. נכון? כלומר, איך שאתה לא תסובב את זה, יש פה משהו פרדוקסלי. או שאתה אומר שהוא מנותק לגמרי, או שאתה אומר שהוא מתגלה.
על ידי עצם מעשה הבריאה, זה כבר התגלו, זה כבר יחס בין הבורא לבין הנברא. הכיצד? ברור? והרמב״ם בחלק שני אומר שהמופת הראה לנו את ניתוקו המוחלט מכל יש, והמופת הראה לנו עקבות פעולותיו במציאות. נו, אחרי כדבר כזה, איך אתה חי? אלא, כנראה שזה הנקודה, נקודת החיבור בין שתי ההכרות האלה, ששתיהן אמת, אבל מבחינה מנטלית אין לנו איך לחבר אותם, זה כנראה מה שהרמב״ם חושב שנתגלה למשה רבנו. מובן מה שאני אומר? אם אתם לא מגיבים, סימן שזה ברור. נמשיך הלאה. מה לא ברור? ראה, באיזה שלב לא הבנת? מהמשפט הראשון, השני או החמישי? מה? יפה, אז אני חוזר על הנקודה. נקודה מאוד חשובה. יש אחת השאלות הגדולות שמעסיקות את כל מי שעסק במשנתו של הרמב״ם. שמצד אחד, הרמב״ם אומר שאין שום אפשרות להגדרה חיובית של האלוהות. כל התארים הם תארי השלילה מקסימום. כל תואר חיובי הוא טעות. אוקיי? מצד שני, אותו אלוה שאתה אומר שהוא למעלה מכל השגה או מכל מחשבה, אתה אומר גם שהוא ברא. ברא זה יחס. איך שלא תהפוך את זה מכל כיוון, בריאה זה יחס. עד כאן מובן? בסדר. והרמב״ם אומר, שני הדברים האלה שאני אומר לך הם אמת, ואני לא אסביר לך איך זה מסתדר. כלומר, את הרמב״ם זה לא כל כך מעניין לדעת איך זה מסתדר, מה שחשוב לרמב״ם זה לדעת שזה אמת. כמו שלמשל, הכל צפוי והרשות נתונה. הרמב״ם לא אכפת לו איך הכל צפוי מסתדר עם הרשות נתונה. מה שחשוב לו זה לדעת ששניהם אמת. הכל צפוי זה אמת, הרשות נתונה זה אמת. איך זה מסתדר? איך תדע, מה אכפת לך? מספיק לו שזה יתברר כאמת. אף על פי כן, יש איזו מצוקה בנפש. כי אנחנו רוצים איזשהו ציור שיחבר את שתי ההכרות. אתה איתי? אז אני חושב שמה שהרמב״ם מתכוון לומר שמשה רבנו השיג שאנחנו לא משיגים, זה נקודת החיבור בין שתי ההכרות האלה. עד כאן מובן? כן. איך יכול להיות שהנבדל גם מתגלה? איך הוא טרנסנדנטי וגם אימננטי? איך זה יכול להיות? עכשיו, אצל חכמי הקבלה זה יותר פשוט. הם אומרים, נכון, אתה יכול להשיג את זה באינטואיציה. מה שנאמר, נודע בשערים בעלה, כל אחד ואחד לפו מדים שער בליבה. לא ברור למה מבינה מנטלית אין אפשרות לקבל. מבינה מנטלית, ודאי שאפשר לקבל. כי כל בינה היא מנטלית. אבל אם תשאל אותי, מה שלא שאלת, אם מבחינה מנטלית היא אפשרות לקבל, ואולי, אני משער שאולי פשוט קפצה לך בהקלדה עוד חטא, מבחינה מנטלית אתה לא יכול להבין איך מה שמנותק בהחלט, מחובר בהחלט. הרי זה שני הפכים בנושא אחד. ברור. לכן זה... אולי זה קשור לפרה אדומה, טעם פרה. איך אתה קושר את זה לטעם פרה? זה מעניין, כי גם טעם פרה אומרים שרק למשה נגלה. אני אומר שהבעיה בפרה אדומה זה איך מהמוות באים החיים. כן, איך מהיעדר באה ההוויה. איך מהיעדר באה ההוויה? הייתי אומר להפוך. איך מהיעדר באה ההוויה? ואני אסביר למה אני אומר את זה. כי היעדר, אם אתה מעתיק את זה למישור השכלי, זה היעדר הגדרה. ואז החיוב, החיים, זה ההגדרה החיובית של ההשגחה. יפה. אני יכול להגיד את זה בשמך? או בלי, לא בשמך, כי אני פשוט לא בטוח שאני אזכור. אז נכנס לי לראש עכשיו. טוב. בסדר. אבל מבינה מנטלית אני חושב שאפשר כן להבין את זה. עכשיו, אז איפה היינו? יש בחזל, יש דבר על המשקה. כשאני רציתי, לא רציתי. נכון. מה היה לצאת ראשון של השם להראות בקשה? מה, לגלות לו? לגלות לו... טוב, אולי זה נאמר שם על דרך המליצה, או ההלצה אפילו.
זה עם חוש הומור נאמר שם. טוב, אז מה שאומר כאן, ואומרי הסתיר ממנו, כוונתי בכך, מה זה שקדוש ברוך הוא מסתיר ידיעה? זה, האם זה פעולה אקטיבית? או שזה תולדה טבעית? זה לא אקטיבי, זה ביו. כוונתי בכך שאותה השגה נעלמת ונמנעת בטבעה. כלומר שבאופן טבעי, אין האדם יכול להשיג את מה שמשה ביקש, דיינו, הרי נינה את כבודך. וכל אדם שלם, כאשר יתחבר שכלו ממה שבטבעו להשיג, ויחשוב על השגה אחרת מאחרי זה, יש שתשתבש השגתו או יובד, כמו שהתבהר באחד מפרקי מאמר זה. אלא אם כן ילווה אליו סיוע אלוהי, כמו שאמר, וסקותי חפי עליך עד עוברי. כמו ששמע סיוע אלוהי, כדי למנוע ממשה התבוננות במקום שלא ראוי לו להתבונן, כדי שלא תשתבש דעתו. עד כאן מובן? טוב. לומר את האמת, יש לי שמחה מיוחדת שהיום כולם מבינים, שהרי אף אחד לא שואל, ואני זורם איתכם. מי שלא שואל, סימן שהבין, וזהו לכם אם לא תשאלו. מה? על פי השאלה זו, על פי איזו השאלה? האחרונה, נכון? של החטאה. כן, כאילו שהוא... החטאה זה פספוס בעברית שלנו. יענה שמשה פספס את מה שהוא רצה. כן, הוא כיוון אל איזושהי השגה, כאילו ירחץ, וזה לא נגע במקום הנכון. בסדר? אז הוא רצה, הראה נינה את כבודיך, יצא לו, הודיע נינה את רכיך. מה, אצל יונתן? כן, העביר את החצי ל... כן, ירה את החצי לאווירו. אצל יונתן? ודאי שהקלחתי. הוא ירה את החצי לאווירו, כדי שהנער יעבור אחרי המקום שבו דוד נמצא, שהוא לא ימצא אותו. לא, משה, אבל הקדוש ברוך הוא החטיא אותו. כלומר, החטיא לו את המטרה. כן? זה כן. כלומר, גרם לו לפספס את המטרה שלו. ויעבור השם, כתוב שהשם עבר, נכון? נמשל ליונתן זה הקדוש ברוך הוא. כן, ודאי. טוב, אבל התרגום, מי זה התרגום? אונקלוס, הלך כפי שיטתו בעניינים אלה, והיא שכל דבר שהוא מוצא אותו מיוחס לשם ויש בו הגשמה או ספיחי הגשמה, מפרשו כאילו הושמת אשר היחס אליו, ועושה אותו היחס לדבר מסוים נספח לשם, אלא שהושמת. אמר, במה שנאמר, והנה השם ניצב עליו, יקרד השם מעתד עילבוהי. ואמר, בפסוק יצף השם בני ובניך, ייסח ממרד השם. ועל דרך זה נמשך פירושו עליו השלום. וכך עשה באומרו, ויעבור השם על פניו, ועבר השם שכינתה על הפוהי וקרא. ונמצא שהדבר אשר עבר לדעתו נברא בלי ספק, ועשה כינוי פניו מוסב אל משה רבנו, ויהיה פירושו על פניו לפניו, כמו שנאמר, ותעבור המנחה על פניו. וגם זה באור נאה ומתקבל. מה הוא רוצה מאיתנו הרמב״ם? הוא אומר דבר פשוט. הרבה פעמים, אונקלוס יש לו דאגה אחת, והיא להסיר את ההגשמה. בשביל להסיר את ההגשמה, אונקלוס מוכן להכניס גורמים נוספים לפסוק שלא כתובים בפסוק. שזה מה שנקרא, או מימרה, או יקרה, או ביוונית, הלוגוס. כן, כלומר, הרמב״ם סירה. אונקלוס מכניס כאילו גורם אמצעי שעליו מופנה הנאמר בפסוק, ואז זה לא על הקדוש ברוך הוא, ואז הכל בסדר.
משל, ויעבור, השם? לא, זה לא השם, זה שכינת עד השם. השם עצמו לא עבר, השם לא יכול לעבור. אלא שכינת עד השם עבר. מה זה על פניו? על פניו של משה. או למשל, והנה השם ניצב, אז מה זה? יקרה עד השם. וכדומה. אז מה הרווחנו? הרווחנו שלא דיברנו על הקדוש ברוך הוא. גם שם, והנה השם ניצב עליו, זה כתוב על מי ניצב. נכון. אבל לפחות לא דיברנו על הקדוש ברוך הוא, וזאת המטרה הראשית של אונקלוס. אומר הרמב״ם, זה פירוש נאה. אתם שומעים מאחורי הביטוי הזה? הסתייגות. מה הסתייגות? לא הסתייגות מהותית. כי הרמב״ם מסכים מבחינה תיאולוגית עם אונקלוס. אבל מה הוא רוצה? הוא רוצה להביא את האדם לדעת השם. ולכן כל הדיבורים על אורות נבראים, לפי הרמב״ם זה מחטיא את המטרה, שהיא להגיע להשגה נכונה באלוהות, ולא במידות המתגלות של האלוהות או הספירות או דברים כאלה. ברור? כן, זה כפי שהסברנו מספר פעמים בשיעורים הקודמים, שבהם היית, מן הסתם, אז למדנו שהרמב״ם מסתייג מהמקובלים בנקודה הזאת, לא מבחינה תיאולוגית, כי הרמב״ם יודע שכשהמקובלים מדברים על הספירות, הם לא מדברים על עצמות הבורא, אבל הוא אומר, חבל, הם לא מדברים על הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לדבר על הקדוש ברוך הוא. ולפי הרמב״ם אפשר להגיע להשגת אלוהים דרך השלילה השכלית. בזה הוא עקבי. לכן אפילו את אונקלוס, שבהחלט הוא מחבב בגלל הרחקתו את ההגשמה, הוא מבקר בביקורת סמויה בזה שהוא מנע מן הקורא להגיע עד הקדוש ברוך הוא. בסדר? האם אונקלוס נתן מסיני? הוא למד אצל רבי אליעזר ורבי יהושע. יכול להיות שהם שהוסיפו את אולי בסיני הכתוב לסך השם, והם הוסיפו מרוח. אני לא יודע מה בדיוק מסיני, מה לא מסיני, הרי אונקלוס בכל זאת כתב ועשה משהו, לא? כן, זה לא סתם העתקה. מבחינה. התכוונת למבחינה, הוא פשוט תיקן. האם הרב יכול להרחיב בנושא של ההשגה הסובייקטיבית? כלומר, איך האדם יכול לדבר על אמת, ובעצם כל קליטתו סובייקטיבית, ואיך חיים כך? וואו, וואו, וואו. זה באמת שאלה גדולה. איך אפשר לחיות עם השגה סובייקטיבית? אולי אני אשאל את זה אחרת. איך אני יכול לדבר על מה שאני לא יכול לדבר? השאלה הזאת היא לא שאלה באוויר. אנחנו כל היום מדברים על הקדוש ברוך הוא. יש לנו את זה כל הזמן בפה, נכון? קדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ראי, אבל אתה לא יכול לדבר. אז איך אתה מדבר על מה שאתה לא יכול לדבר? מה התשובה? יש תשובה לפי הרמב"ם, יש תשובה לפי החסידות. נתחיל עם החסידות. לפי החסידות, אני יכול לדבר על מה שאני לא יכול לדבר, כי אני בא משם. כיוון שאני בא משם, אז החותם של אותה מציאות שאני לא יכול לדבר עליה, החותם של זה חתום בי. אז מה שהוא בי מדבר על זה, למרות שאי אפשר לדבר. מה? כן, חלק הוא המעל שבי. זאת אומרת, זה כמו שלמשל אתה אומר, למשל, טוב, יצא לי, אתה רואה? אבל, כן, יש במשל בעשה בראשית. יש דברים שאנחנו אומרים עליהם זיכרון. כן, אתה בשבת, אתה אומר זכר ליציאת מצרים. אבל כשאתה מדבר על מעשה בראשית, אתה אומר זיכרון למעשה בראשית. מה ההבדל בין זכר לבין זיכרון? זכר זה להיזכר במה שהייתי בו. יציאת מצרים הייתי שם, לא אני אישית. אבל האומה שלי הייתה שם, וכיוון שאני בן לאומה, אז הזכר של יציאת מצרים נמצא בי. לכן אני אומר, זכר ליציאת מצרים. כן, ההיסטוריה הלאומית. כאומה הייתי שם, אז אני זוכר. אבל מעשה בראשית, הייתי שם או לא? בטוח שלא? או שהייתי שם בלי להיות שם. כלומר, לא הייתי שם כי הקדוש ברוך הוא פעל לבדו, אבל הייתי שם כי אני בא משם. אז לכן יש זכר קטן, זיכרון. כן? כמו שפיפס קטן זה פיצפון. נכון? אז כלומר, און זה הקטנה. זכר קטן, זיכרון.
אין זיכרון. אז אני יכול לדבר על מה שאני לא יכול לדבר, כי אני באתי משם. עד כאן התשובה שאני יכול לכנות אותה חסידית. לפי הרמב״ם זה משהו אחר. אני יכול לדבר על מה שאני לא יכול לדבר, כי אני אומר שאני לא יכול לדבר. כלומר, זה שאני לא מדבר, זה עצמו, זה שאני מכיר בזה שאי אפשר לדבר, זה עצמו מחבר אותי לשם. מה? דרך השלילה. בדיוק, בדיוק. השייכות דרך היכולת לשאול. זה סימן שאתה שייך לשם. כן. כל עניין כל אחד והרגישות שלו. שלום רב, למדנו קודם שזה לא תמיד פשוט להגיע לרמה של שאלה, שזאת כבר דרגה מסוימת. אז אולי גם היעדר שאלות לא תמיד מצביע על זה שהכל ברור, אלא שעוד לא הגענו לרמה של שאלה. תודה. כן, אתה רוצה בעצם ללמד זכות על הכיתה. כן, מה קרה שהם היום לא שואלים שאלות, למרות שניכר אולי על הפניהם של חלק מהשותפים שהדברים לא ברורים. אולי. אבל אולי תלמד זכות עוד יותר גדולה. אולי הם באמת מבינים. אה? תחשוב על זה. טוב, בואו נמשיך. בלשון הרע יש דין של אבק לשם. אני לא רוצה לדבר על כך. כן. אבל אני אגיד לכם משהו ברמד עליו. כן, כן. יש לנו איזה רמד. יש לנו דבר לדבר. נכון, יפה. אז זה בלשון הטוב, טוב. טוב. אז על כל פנים, אתם רואים שאצל האונקלוס מוכנס איזשהו גורם שהוא לא הקדוש ברוך הוא, שאליו מייחסים את כל האמירות המוגשמות בתורה. הגורם הזה קראנו לו כאן שכינתה או ממרה או יקרה, ואמרתי שביוונית קוראים לו לוגוס. באוניברסיטה מאוד אוהבים לומר שאונקלוס הוא מבעלי שיטת הלוגוס. יש לזה יסוד, כי במילה אונקלוס יש חלק מהאותיות של המילה לוגוס. אבל לא הייתי סומך רק על זה. נראה לי שזה לא ניתן בכלל לסמוך באמת על הטענה הזאת. אני רוצה להבין מה זה הלוגוס. הלוגוס זה מושג שחודש באלכסנדריה על ידי כמה פילוסופים אפלטוניים, ביניהם הגדול שבכולם, פילון. פילון האלכסנדרוני שהיה יהודי, ואפילו היה כהן, ואפילו היה מקריב קורבנות בבית המקדש מדי פעם. הוא היה פילוסוף גדול, והוא דיבר על זה שבין הבורא הנעלם לבין הנברא, יש כמין מציאות אמצעית, שהוא כינה אותה בשם לוגוס. השאלה, מה פירוש המילה לוגוס? לוגוס ביוונית יש לזה שתי משמעויות, או דיבור, כן? או, איך אומרים בערבית? לורה, נכון? לורה זה שפה, נכון? אז לוגוס, דיבור. או זה מלשון חוכמה, לוגיקה. והשאלה היא, מה עושים עם זה? אם אני מכיר את הלוגוס בתור דיבור, אז יש לי יחס ישיר בין הבורא לנברא, כי הדיבור זה סימן ליחס הישיר בין שני בני אדם. אז גם, אם אני מבין, לוגוס אלוהי, כוונה התגלות הרצון, אז זה עוד איך שהוא בסדר. לעומת זה, אם אני אומר שזה סוג של חוכמה אמצעית בין הבורא לנברא, אני מכניס כבר אמצעי, זה חציצה. ואז אני עלול להגיע לעבודה זרה. מעניין שבלטינית המושגים של חוכמה ודיבור נפרדו לרציו ואורציו. רציו חוכמה, אורציו דיבור. מה שאין כן ביוונית שזה עדיין מאוחד. בגלל ההפרדה בין הדיבור לבין החוכמה נולדה התיאולוגיה הנוצרית. הרי באבנגיליון של יוחנן, מה כתוב בפרק הראשון? מישהו זוכר? בראשית היה הדיבור, שמה ביוונית לוגוס, והדיבור נעשה בשר, שזה ישו. כן, אתם מבינים שהרעיונות האלה מאוד לא מצאו חן בעיני רבותינו, וזאת זה כנראה תרם להרחקתו, הרחקתה של משנתו של פילון מן היהדות. כן, או על כל פנים, בבית המדרש כבר לא ידעו את פילון, לא למדו אותו יותר, וכל הכתבים שלו הגיעו אלינו דרך הכנסייה.
אין מה לעשות. כן, הרב צבי יהודה קוק בספר לנתיבות ישראל במאמר חיי עולם וחיי שעה, מקדיש איזה עמוד אחד לפילון, בלי להזכיר את שמו, אבל ברור לגמרי שעליו הוא מדבר. והוא מדבר על זה שהוא עמד פסל רעיוני של דבר השם הדבק בעצמיותנו, תחת אחדותו הדבקה בנשמותנו. ומכאן לכל תולדותיה של מטבע גלותית זו. כן? מה זה תולדותיה? הוא מתכוון לנצרות. כן? ברור. במצרים, איך אומר זה? שמה, בגלות החדשה היוונית של מצרים והמלואז. זה מתכוון שמה לאלכסנדריה. אגב, יצוין שזאת העמדה של הרב צבי יהודה קוק, שהיא הופכית לעמדתו של הרב הנזיר, שניהם תלמידים של הרב קוק. הרב הנזיר הייתה לו חיבה מיוחדת לפילון האלכסנדרוני, מכל מיני סיבות שכדאי פעם לנתח אותן. על מה שלא יהיה, האקדמיה רואה איזושהי קרבה רעיונית בין אונקלוס לבין פילון האלכסנדרוני. גם שפילון גם מזכיר שמשה רבנו למד את ההיגיון היווני. פילון אומר שמשה למד את ההיגיון היווני? הוא אומר שהוא למד של כל החוכמות. אז הוא מזכיר, מכל החוכמות שהוא מפרט, הוא מזכיר משהו יווני. כן, באמת, יווני, לא שמתי לב לזה. טוב, נראה את זה. כי אני יודע שהוא מדבר על הגר בתור חוכמת מצרים, שאותה בסוף אברהם מגרש. הוא רומז בכל זאת על זה שכל השימוש שלו בפילוסופיה של ימיו זה רק קליפה לתורה. במובן הזה זה יותר קרוב לנזיר. טוב, פילון אלכסנדרוני פעם צריך לתת שיעור בפני עצמו, אבל זה לא... כן. טוב. איפה אנחנו? אז, וממה שמחזק פירוש אונקלוס הגר ז"ל, מאמר הכתוב, והיה בעבור כבודי. הרי לפי הרמב״ם, היה צריך להגיד, והיה בעוברי. אמנם זה לשון מלכות, שאדם, אדם חשוב, או מלך, או קל וחומר הקדוש ברוך הוא, שמדבר על עצמו, אומר כבודי. זה לא שהכבוד הוא נפרד מן המדבר. אבל גם אם באמת נאמר שזה כבוד נפרד, זה יותר נוח להסביר כך את הפסוק. הנה באר, כי אשר יעבור הוא דבר המיוחס לו יתעלה, לא עצמותו יתרומם שמו. ועל אותו הכבוד אמר עד עוברי, ויעבור השם על פניו. אגב, בזה שהרמב״ם אומר שמגמתו של אונקלוס, בכל מה שהוא כתב על הקדוש ברוך הוא, זה להסיר את ההגשמה, הרמב״ן חלק על הדבר הזה. הרמב״ן יש לו פירושים אחרים לדברים של אונקלוס, ומאוחר יותר קם בספרד חכם בשם רבי אפרים אנקאווה, שאחר כך עבר לצפון אפריקה בעיר טלמסן, והוא כתב ספר שלם הנקרא שער כבוד השם, כדי להשיב על קושיות הרמב"ן על הרמב"ם. יצא לאור כמה פעמים, לאחרונה מהדורה חדשה יצאה בהוצאתו של הרב יאוזיני מחיפה, ויש שם פירוש נפלא של חכם בשם רבי חיים בליח, נקרא פתח השער, מי שמעוניין, יש מה ללמוד שם. כן. מה? רצה לגמרי. נו. לא, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לומר שזה הכבוד הנגלה אל הנביאים, שזה אור נברא. אז הוא אומר, כן, אז ככה הוא הסביר הרי את אונקלוס. שאונקלוס, כן, ועבר השם שכינתה. אז הוא אומר, אחד הדברים שמחזקים את הפירוש של אונקלוס, בניגוד לדברי הרמב״ם, זה שכתוב, והיה בעבור כבודי. בסדר? כל כך פשוט שהמושג שכינה של האונקלוס, של המקובלים, זה לא... אתה שואל האם המקובלים תלמידי הארי יסכימו לפרש את המושג שכינה כפי שאונקלוס מפרש אותו. הקשית לשאול, כי הרי צריך לברר מה הם חושבים שאונקלוס אומר, וצריך לברר מה המקובלים אומרים, שזה כבר שתי משימות קשות מנשוא. לא, אם הקדוש ברוך הוא גילה למשה את שכינתו, זה נעלה מדי. מה זאת, המקובלים לא מתייחסים לשכינה בדרגה כל כך גבוהה, זאת אומרת,
יש אצל המקובלים שכינה עילה, שכינה תיטאה, שכינת השכינות, יש כל מיני. כלומר, הם יכולים להכניס מה שהם רוצים. הרי השכינה זה יכול להיות גם מלכות די אינסוף, שזה המדרגה יותר גבוהה. זה לא... כל אפשרי. כך שאני לא חושב שזה בעיה. השאלה היא, האם המקובלים סוברים שמשה רבינו השיג מלכות די אינסוף? נראה לי שלא. אבל הם יכולים להגיד, למשל, שהם יראו את התגלות עתיקה. תלוי, אתה פה מכניס פה אותנו לעולם יער סבוך, שאיני יודע איך נצא ממנו. בוא נלך בינתיים על הרמב״ם ואונקלוס, ככה פשוט. בסדר. ואם צריך על כל פנים לפרש שיש נספח מושמט, כדרך שעושה אונקלוס תמיד. הנה פעמים שהוא עושה אותו המושמט יקרה. ופעמים עושהו שכינה, ופעמים עושהו מימרה. מימרה, איך אומרים ביוונית מימרה? לוגוס. בהתאם לכל מקום, הרי גם אנחנו נעשה הנספח המושמט כאן כל. ויהיה העניין ויעבור כל השם על פניו ויקרא. כן, כי הרי זאת הסיבה שהוא הסביר לנו שהשימוש השני של עבר משול להעברת קולות באוויר. אז עכשיו הוא מסביר למה הוא הביא את זה. הוא כבר ביארנו שימוש הלשון לקול, עברה, ויעבירו קול במחנה. ויהיה הקול הוא אשר קרא. ואל יהיה רחוק בעיניך שהקריאה תתייחס לקול. כי במילים אלו עצמם בביטוי על דבריו יתעלה למשה, אמר וישמע את הקול מדבר אליו. וכמו שייחס את הדיבור לקול, כך ייחס כאן את הקריאה לקול. וכבר נאמר בדומה לזה בפירוש, כלומר ייחוס האמירה והקריאה לקול, אמר קול אומר קרא, ואמר מה יקרא. ויהיה הפירוש לפי הסבר זה כך, ויעבור קול מאת השם לפניו. ואז קרא השם השם. זאת אומרת, מה שאומר כאן הרמב״ם, פירוש שלישי, על דרך אונקלוס, אבל לא בדיוק כמו אונקלוס. אומר הרמב״ם, מאחר ואונקלוס מרשה לעצמו כל פעם להגיד שהדבר האמצעי בין הבורא לנברא זה משהו אחר. פעם הוא אומר יקרה, פעם הוא אומר ממרה, פעם הוא אומר שכינתה. מדוע שאני גם לא אנסה את כוחי וגם אגיד משהו? והרמב״ם מציע את הכל. מה זה כזה חשוב? יש... בתפילות, בתפילת יוצר המאורות, אומרים ומשמיעים, יוצר משרתים, ואשר משרתיו, כולם עומדים מרום עולם, ומשמיעים יחד, בכל דברי אלוהים חיים, ומלך עולם, נכון? ומשמיעים יחד, בכל דברי אלוהים חיים, ומלך עולם. אמרו המדפיסים, שהם לא מבינים מה זה כל דברי אלוהים. לכן אמרו המדפיסים, שהם חושבים את עצמם חכמים מכולם, שצריך לשים שם פסיק או נקודה, ומשמיעים יחד בקול. דברי אלוהים חיים ומלך עולם. מה זאת אומרת יחד בקול? קול, הגמינו קול רם. הם משמיעים בקול רם, מה הם משמיעים בקול רם? את דברי אלוהים חיים. הדבר הזה אין הדעת סובלתו כלל. למרות שהמדפיסים רבו, כמו רבו, והחליטו לשנות. כי המילה קול, אצל חזל, בקול, אין משמעותו בקול רם. כשחזל רוצים להגיד בקול רם, איך הם אומרים? בקול רם. בסדר? כשחכמים אומרים בקול, אין המשמעות של בקול רם. זה בעברית מודרנית, שבקול פירושו בקול רם. לכן, אין אנחנו יכולים לספוך על המדפיסים כלל וכלל, וחייבים אנחנו לחזור אל האמת. הרי כתוב, כל דברים אתם שומעים. נכון? אז... ותנועה אינכם רואים זולתי קול. אז אם כן, מה זה קול דברים? שמע, אי אפשר להגיד קול, רם, דברים. אלא, בתוך הדברים יש קול. מה פירוש הדבר? אם מישהו אומר משהו, אז מה בעצם שמענו ממנו? שמענו את המילים, המילים זה דברים. אבל שמענו את הטון. והטון, שהוא הקול, גילה לנו מי המדבר, לא המילים. לא, זאת אומרת שהמילים הם רק הלבוש של הקול. אבל אם אני רוצה לעמוד על אישיותו של המדבר, אני צריך לשמוע לא את המילים, אלא את הקול שלו.
וכן, יש אצל אבותינו במצרים, במדבר סיני, בהר סיני, היה משהו מיוחד. הם שמעו את הקולות. כל דברים אתם שומעים. אז הם שמעו את הקולות, אבל הם לא הבינו את הדברים. הרמב"ם אומר בהמשך שאבותינו בהר סיני, משה הבין את הדברים, אבל הם שמעו רק את הקול. אז כולם חושבים מה זה שמעו רק את הקול? שהם שמעו משהו נמוך, לא נכון. הם שמעו את העיקר. הוא אומר, אז אחרי מעמד הר סיני, אתה שואל את היהודי, תגיד, מה שמעת? אתה יכול לחזור על הדברים? על הדברים אני לא יכול, אבל את הקול אני שמעתי. ברור? הם שמעו קולות של עירה. קול הם שמעו. זאת אומרת שבין הבורא לבין הנברא נמצא הקול. ומכאן המשמעות העצומה של העברת התורה בעל פה. אם התורה עוברת בכתב, פספסנו אותה. ולכן היום בימינו, לצערנו הרב, יש הרבה אנשים שיודעים המון תורה, אבל לא יודעים כלום, כי רק לומדים מספרים במקום לשמוע מרב. אם אתה לא שומע את הכל, אז זה לא, זה, זה לא התורה. כתוב על משה שהדברים כמו נגנה אליו, בקולו של עמרם אביב. בהתחלה. כן. למשה זה היה קול, עם ישראל זה היה קול של עירה, אחרי הם היו יראים מהקול. יכול להיות, אבל אתה בטוח שזה קול של עירה? רובם, כן. נכון, נכון, נכון. אבל מה שאומר כאן, לכן הרמב״ם שמביא, כאן הרמב״ם דווקא באופן מפתיע, מפנה אותנו לצורת הסברה שעוברת דרך הדיבור, יותר מאשר דרך החוכמה. כי מה היה אכפת לו לקבל את דברי אונקלוס? שהחוכמה הזו שהתגלתה למשה. לא, אצל הרמב״ם הוא רוצה למנוע תפיסה אימפרסונלית של האלוהות, וכאן הפתח דווקא להבנה הפרסונלית של גילוי דרך הדיבור, של היחס בין הבורא לנברא. כן? את זה הוא כותב לתלמיד שלו, אחרי שהיה להם שיחות ביניהם. נכון, נכון, נכון. האם אפשר שעבור האדם זו השגה אובייקטיבית? לא יודע מה פירוש השאלה. מה זה עבור האדם? אז זה סובייקטיבי. אבל יש כנראה מדרגות בסובייקטיביות. יש סובייקטיביות ראויה, יש סובייקטיביות פסולה. אם פניי לא יראו, מה הכוונה יאר השם פניו אליך? יישא השם פניו אליך. וואה, זה כשנלמד ברכת כהנים, בעזרת השם נעסוק בזה. הבה נמשיך. מצטער, אני לא יכול לענות עכשיו, כי אם לא, אז לא נגמר. ואז קרא השם השם. ויהיה כפל השם לקריאה. לפי שהוא יתעלה הנקרא. כמו משה משה, אברהם אברהם, וגם זה פירוש נאה מאוד. כי השאלה היא ככה, מי באמת אמר השם? אז זהו, כשאתה אומר, זה פירוש נאה, שוב יש ביקורת סמויה. זה פירוש נאה, כי זה מונע מאיתנו את ההגשמה. אבל אנחנו מפספסים פה משהו. את המשמעות האמיתית של השם השם. זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא גילה את המילים האלה. אם הרמב״ם היה כותב את כל הקטע האחרון, לפני הכל, עד פירוש נאה מאוד מאוד בארמית, זה היה תחילת הזוהר. כן? כשושנה ונכוחים. היה קשה לי, כאילו, אם היו מביאים את זה, לא הייתי מדמש שהרמב״ם אומר כאלה דברים. נכון, נכון, נכון. זה סגנון זוהרי. יש לפעמים שהרמב״ם יש לו כאלה, מתפלק לו משהו ככה בסגנון הזוהר. עכשיו מעניין, הרמב״ם אומר, אם אתה רוצה להבין את עומק כוונתי, אל תקרא רק את מה שאני כותב, אלא מה שאני רומז. נכון? מפתיע, נכון? ואל תטמע להיות עניין זה הקשה שהשגתו עמוקה מבארים בו ביורים רבים. תגיד, מראה, אין לכם פירוש אחד, אתם הרבנים. תסביר, מה זה ויעבור השם על פניו ויקרא? מה אתה נותן לי פירוש שלך? אחרי זה פירוש של אונקלוס? אחרי זה פירוש שלישי על פי אונקלוס? כיוון שאין זה מזיק לפי העניין שאנחנו בו, ורשאי אתה לבחור איזה דעה שתרצה. מה, סתם ככה? זה פתוח? מה זה פה אוניברסיטה? כל אחד אומר מה שהוא רוצה? לא. אלא הכוונה שזה ניתן לכתחילה על דעת כן. כלומר, יש לפעמים שהפסוקים נכתבים באופן כזה שהם יזמינו פירושים שונים. וכבר אמר החכם, רבי אברהם בן עזרא, 70 פנים לתורה. אבל, צריך לשים לב, 70 זה מספר מצמצם. יש רק 70 פנים לתורה, ולא 71. 71 זה כבר פסול. אז כשיהיה לך 71 פירושים, תשאל את עצמך איפה אתה לא בסדר. בסדר? טוב.
או שיהיה אותו המעמד הגדול כולו מראה נבואה בלי ספק, והשאיפה כולה השגות שכליות אשר ביקש ואשר נמנע ממנו ואשר השיג, הכל שכלי ואין בו חוש כמו שבארנו תחילה. או שהייתה שם עם זאת השגת חוש הראות אבל לדבר נברא, אשר בריאתו תהיה שלמות ההשגה השכלית כמו שבארון קלוס. וכל זה אם לא הייתה אותה השגת הראות גם היא במראה הנבואה כמו שנאמר באברהם, והנה תנור עשן בלפידש אשר עבר. או יהיה עם זאת גם השגת חוש אוזן ויהיה הכל הוא אשר עבר על פניו, אשר גם הוא נברא בלי ספק. בחר לך איזו דעה שתרצה, כי כל המטרה שלא תחשוב כי אומרו כאן ויעבור כמו עבר לפני העם, כלומר שזה פיזי, כי השם יתהדר ויתרומם אינו גוף. כן, כאן בעצם זה נקרא שהרמב״ם מעלים את האמת. כן, הוא עושה לנו בלוף. הוא אומר, כל מה שכתבתי זה רק כדי שלא תחשוב שיש לקדוש ברוך הוא גוף. טוב. ולא תיתכן בו תנועה, ולכן אי אפשר לומר שהוא עבר כפי ההנחה הראשונה בלשון, לכן העיקר שלא הגשמה. אבל בדרך הרמב״ם הכניס לנו הרבה רעיונות, כנראה כדי לספק גם את התביעות הזוהריות של חכם דוד. טוב, עד כאן להיום. שלום.